פורפליי, עם יואב, נינה, מאי ויותם. מבית אול אין, הבית של הפודקאסטים. פורפליי! פורפליי. ברוכים הבאים לפודקאסט של נדב פרי, והיום אני כאן עם נשיא המדינה לשעבר, מר שמעון פרס. שאל, איך עושים שמעון פרס? אני לא אעשה חיקוי של שמעון פרס. אני לא זוכר, וואי, זה כמו להיזכר. יואב אמר שיש לי ריס. סימנתי לך בעדינות. ריז. קיצר יש לך פורפליי. ריז. מה נשמע חבר'ס? בסדר וואו. גמור, מה איך אתם שלומכם? מרגישים וואו. היום? נפלא. עוד יום שישי נפלא, באולפן ההקלטות של אול אין. קודם כל, אני רוצה להתהדר בחולצת הפיקמין שלי, שאני מוציא אותה מהארון, לאירועים מיוחדים. הייתי לובש את זה לחתונה. זה מדהים. אונסטלי, מאיפה קנית אותה? החתונה שלי, מאיפה קניתי אותה? נדבר נינטנדו על זה. שלך? נדבר על זה בבית. נינטנדו קיוטו. זה וואו. קיים רק ביפן בינתיים, ואני נורא מרוצה, כי הפיקמין האדום, קודם כל, הוא גונב את הכפתור, וזה נורא חמוד. זה בפועל פה מוסתר. אוקיי. כן, זה מאוד חמוד. אז קיצר, זה ממש נקודה פתיחה טובה לפרק, כי היום אנחנו לא הולכים לדבר על פיקמין. אנחנו הולכים לדבר על, אנחנו נעשה את הפינה החדשה שלנו, דאבל די, ייי! שיר השטובות של? דיפ דייב. אנחנו הולכים לדבר על, קיבלתי כמה פניות האמת כבר של, אנחנו רוצים לשמוע אתכם מדברים על משחק הרבה יותר זמן, ולקבל מסגרת הרבה יותר משמעותית, אנחנו הולכים לדבר על כמה משחקים שאנחנו שיחקנו בתקופה האחרונה. אבל לפני זה, קצת חדשות השבוע. יש לנו שם לפינת החדשות? פינת חדשות? חדשות מרעישות. חדשות מרעישות. חדשות מרעישות. בדיוק. החדשות שלי הם שהגיעו לי התחתונים מסקימס, והם לא מתאימים. כן. מה חשבתי לעצמי כשהזמנתי תחתונים מסקימס? וואי, כמה זה עלה? 90 שקל לתחתון ממש ממש קטן, והוא הולך לחזור לחנות. That's crazy. יש לך חדשות דומות שיכנסו לריל? שלא קשורות בגיימינג לשום צורה? אני מרגישה שדאבל די זה מתורגת כלפיי. אוקיי. יפה. Take it as you will. החדשות שלנו הן מרעישות. curated, כן, הן curated לפי הדברים שאנחנו אוהבים לדבר עליהם. נתחיל בכותרות הקטנות. חדשות נהדרות. דיספאץ', המשחק דיספאץ', הוכרז לסוויץ' ולסוויץ' 2, ייצאו בסוף ינואר, שתי הגרסאות. דיספאץ' הוא משחק בסגנון טלטייל, זה משחק נרטיבי שבו אפשר לבחור את הדיאלוגים, יש מספר סופים, יש מערכות יחסים עם דמויות שמשתנות לפי הבחירות שלכם. אחד מהפרנצ'ייזים החדשים אפשר להגיד של גיבורי העל שכנראה הולך לתפוס ולהישאר איתנו. ספין מאוד מאוד מגניב על מציאות אלטרנטיבית שבה גיבורי העל נשלחים בידי מוקדנית, במקרה הזה זה בחור צעיר ונחמד, ששולח סופר הירוז לכל מיני סוגיות בעיר וכל מיני דברים כאלה. זה שילוב של המשחק הנרטיבי יחד עם מעין כזה סימיוליישן של ניהול משאבים, ואני נורא מתרגש שזה יוצא, כי אני עוד לא שיחקתי בזה, זה היה בגיים לא אוורדס. שיחקת בזה? עדיין לא שיחקתי בזה. דיברת על זה כאילו שיחקת בזה. לא. אוקיי, אז עכשיו כזה כאילו מומחה אני. רציתי להגיד לך עכשיו שזה בסוויץ' אני אשחק בזה ואתה תצפה בי משחק. אז לא, אני אשחק בזה, ואת תצפי. אם היית אישה, היו הורגים לא אותך פייר. על זה. אני... אתה מדבר על משהו בלי לדעת עליו הכל? אני אתה מדבר דיברתי על על זה משהו ברמת בלי לעשות עליו התקציר, זה היה דוקטורט? סינופסיס, זה לא היה איזה משהו... כשזה הולך לצאת לסוויץ' או לסוויץ' 2, אני לא הולך לשחק בזה. דווקא זה נשמע לי כיף זה לא ברמה. הז'אנר שמדבר אליי. אני חושבת שזה נראה מה זה חמוד. יש שם Telltale רומנטיקה, choices. יש שם זה, לא יודע. אני אוהבת את הסטייל אנימציה. על כן. אפו וחמתו תשחקי בזה. תשחקי תעשי מה שבא לך, אני לא מחליט עלייך שום דבר. מה לא את פתאום, אני הסלון. מחליט עלייך? מה? שום דבר אני לא שיהיה מחליט. חייב להסתכל על זה כל היום. כן. לכותרות אפילו יותר מפתיעות, אחרי ש-EA נפל הזיכיון עם פיפה ונגמר הסרט הזה, ועכשיו יש להם את פוטבול קלאב, שזה אותו משחק פשוט עם שם אחר, אז פיפה עוברים לנטפליקס גיימס. אומייגאד. הם עוברים לנטפליקס גיימס. זה מתחבר לכל שערות הנטפליקס שיש לגמרי. בתקופה האחרונה. הם גם יעשו- ככה. הם יעשו לטלפון סקור הירו רק של פיפה? האמת שכמעט. מה זה אבל בפועל אומר, כאילו המשחק ישתנה?
קודם כל זה יהיה משחק אחר, פונדמנטלית. זה הולך להיות מהמפתחים של... על מה הם עבדו עכשיו? וואי, שכחתי. פרו סוקר. לא, הם עבדו על משהו גדול, אני לא זוכר על מה. קוראים להם דלפי אינטראקטיב. דלפי אינטראקטיב, הם סטודיו חדש. הם עבדו על... יכול להיות על פנטום בלייד זירו? יכול להיות זה. הם עבדו על איזשהו משחק שיצא לא מזמן, פנטום בלייד עדיין לא יצא. תקנו אותנו בתגובות. תקנו אותנו בתגובות. והמשחק הולך להיות מובייל אונלי. לא צריך קונטרולר, זה הפיץ' שלהם, לא צריך קונטרולר, רק הטלפון שלכם מספיק. איזה כיף. וזה הולך להיות זמין לכל מנויי נטפליקס בחינם. כלומר, ללא תשלום נוסף. ללא תשלום נוסף. פריימינג זה מאוד מאוד חזק בדברים האלה. מה אתם, שחקני פיפה, מרגישים לגבי שינוי הכיוון הזה? אני אישית חושב שזה קול ומחדש ומעניין, אני חושב שהפוטנציאל של זה אפסי, אבל נחיה ונראה. אני חושב שפיפה צריכים לקבל סוף סוף את הכבוד המגיע להם בתור תאגיד, הם צריכים שאנשים שישלמו להם עוד כסף, סתם, אבל מעניין אותי בתור בן אדם שלא משחק, כאילו, זאת אומרת, אתה משחק פיפה פה ושם, אני די גרוע בזה. אתה לא משחק פיפה, לא פה ולא שם. אני תהיתי איך יעבור מבחן, אני אקרא לזה מבחן הנסטלה פיוזדי, של להחליף מיתוג, ונראה שרוב האנשים המשיכו, כאילו, פיפה הפך להיות EA פוטבול קלאב, ורוב האנשים, זה עבר לידם, הם ממשיכים... כן, המיגרציה הייתה בדבר. אבל עדיין קוראים לזה פיפה. הם קוראים לזה פיפה. כמו שאני אקרא לכל מקרר פריג'ידר, כאילו זה... כן, אז כאילו, מה יקרה עכשיו? אני מניח שנטפליקס ינסו קצת לשווק את הדבר הזה, זה כאילו איכשהו EA עדיין גנבו את המותג פיפה מפיפה, ומעניין אותי מאוד איך זה יקרה. מעניין. היום נסעתי עם יואב בדרך לפה באוטובוס, ואז הוא אמר לי, ישבתי עם בנים מהעבודה, והם דיברו על כדורגל, ואני אומר לעצמי, מאיפה הם יודעים את כל הדברים האלה? וכאילו, כן, יש בנים שכמו שאתה מתעניין בפיקמינים, הם מתעניינים בפיפה מאזינים לקיקטוק. הם באמת מאזינים לקיקטוק, הם באמת דיברו על קיקטוק. אחלה קיקטוק. אחלה קיקטוק. תעשו איתנו. נעשה תחרות, וואי, נעשה, כשפיפה נטפליקס גיימס יצא, אנחנו נעשה את זה. אגב, התייחסת לזה בהתחלה בנוגע לכל מה שקורה עכשיו עם נטפליקס. רוצה לספר לנו מה קורה עם נטפליקס? HBO, לא HBO, איך קוראים להם? וורנר ברודרס, סליחה. האחים סופר וורנר. קנו את נטפליקס. הפוך. נטפליקס קנו את... נכון, סליחה, וגם את HBO? למה? איך HBO קשורים? HBO זה תחת וורנר. נכון, אז בעצם אתה תוכל לראות תכנים של HBO בנטפליקס. עוד לא יודעים איך זה יחולק. כן. הם כאילו כבר מנסים לתמחר את זה כחבילה אחת. אבל בעיקר מה שקורה זה שנטפליקס באמת החליטו לצאת למלחמה לשחוט עם הכסף שלהם, ולהוכיח שיש להם את הזין הכי גדול מכל החברות. ואז הם נזכרו שהם גם קונים כמה חברות משחקים, והם היו כזה, טוב, אני מניח שיש לנו את זה גם עכשיו. זהו, שזה נורא מעניין לראות שהם כל כך משקיעים עכשיו בנטפליקס. זה פינאץ בשבילם, כאילו. לעומת וורנר ברודרס. וורנר גיימס הם אחראים על הפצה של מלא משחקי לגו, והם אחראים על ארקאם, כל סדרת ארקאם, רוקסטדי, זה תחתיהם. מה עוד יש להם? כל מיני... הארי פוטר. מורטל קומבט. מורטל קומבט. וואי, מה זה אומר? Shadow of Mordor. הם פשוט כאילו כזה, מה יקרה כן, עכשיו? האמת שלא, הם קונים את זה, כן? זה כן יהיה תחתם, פשוט כזה, לא חשבתי. לא היה להם אינטרס לתמחר את זה, כי אז הם היו צריכים לשלם יותר. כן. אבל זה לא סימן חיובי לסטודיו האלה. כן. שגם ככה נמצאים במצב יותר גרוע ממה שהם היו בעשור. אני לא חושב שאף אחד מהם מוציא משחק בקרוב, אולי חוץ מנטרלם עם אינג'סטיס הבא, או... I hope. אז כאילו, הם בדיוק בשלב הזה של אנחנו רק שופכים עליהם כסף, בלי שאנחנו הולכים לראות כסף בזמן הקרוב. אנחנו נראה לאן זה יתקדם. כן. אבל אני חייב להגיד לכל האנשים, אני יודע שזה ממש לא הפלטפורמה, זה לא הנושא, אני חייב להגיד לכל האנשים ששמעו על הרכישה של נטפליקס את וורנר ברודרס, והתגובה העיקרית שלהם הייתה, טוב, לפחות אני אוכל לראות HBO בנטפליקס. אז אני לא חושב שזה דבר טוב שהולכת להיות לנו חברה אחת ענקית שנקראת, לא יודע, נגיד בסוף זה יהיה אפל ששולטת בהכל. והיתרון, נטפליקס לא בהכרח הולכים לשים את כל התכנים של HBO בפנים, כי למה שלא נשלם להם פעמיים על שני שירותים שונים. נכון. אבל זה besides the point.
אני חושב שאתה סוציאליסט מחורבן. זה מה שאני חושב. לא, זה דווקא, זאת אינה או דעה איכשהו סוציאליסטית סוציאליסט שתהיה במיוחד. תחרות. וגם איכשהו בצד של טראמפ, במקביל. מה? כי הוא רוצה שפרמאונט... כן. כן, נכון. אני זהו, בצד לא, של טראמפ. אבל הסיפור עם שם פרמאונט, החברים נראה שלו. שטראמפ די כאילו כבר סבבה לתת לאליסונס, שהם הבעלים של פרמאונט, לתת להם להתבוסס בדמם שם על ההפסד הגדול הזה, לא משנה. הפוליטיקות, האינטריגות בנושא הזה, אני מת עליהן, אם אנחנו נכנסים לזה, אני לא יוצא מזה. ולגבי איזשהו משחק קטן ומשונה, קוראים לו Light of Motiram, אוקיי? שם נוראי, למשחק שהוא היה חיקוי של הורייזון זירו דון מטנסנט, אתם לקרוא טנסנט? לא. טנסנט זה הביהימת מסין שרוצה להשתלט על כל חלקה טובה בעולם הגיימינג, כל חלקה טובה בעולם הגיימינג. איפה כבר הם שמו את הידיים שלהם? יש להם מניות בנינטנדו? כן. יש להם בנינטנדו, יש רגע, להם מה ביוביסופט. הם כאילו? הם פשוט הם חברת גיימינג ענקית, אונסטלי יותר מגיימינג, הם גם יש להם מוזיקה ויש גם, הם מולטימדיה. של סינים מרושעים. אני לא יודע אם מרושעים בהכרח, אבל הם כן מאוד מצליחים במה שהם מנסים לעשות. הם שמים הם באמת תופסים עם התפרים שלהם כל חברה גדולה של גיימינג, pretty much, EA, יוביסופט, נינטנדו, אני לא יודע מה יש להם בחברות נוספות, honestly, זה כמעט כל מקום שאת רואה יש טנסנט. והרבה פעמים לפרויקטים האישיים שלהם אין להם בושה. Light of Motiram זה משחק שאם אתם תראו שנייה אחת, תסתכלו, מי שמכיר את הורייזון זירו דון של סוני, שזה משחק עולם פתוח, פוסט-אפוקליפטי, עם כל מיני רובוטים כאלה שהם כאילו החיות בעולם הזה, והיא she tames them, והיא יכולה, והיא נלחמת נגדם, ויש כאילו חיות שהן מרושעות, ויש חיות שזה. אותו משחק בדיוק, אולי עם טיפה יותר survival elements, הייתה מיד תביעה, מצד סוני של כזה, what the fuck is going on here, מה אתם עושים כאילו פשוט חיקוי אחד לאחד, והשבוע המשחק נעלם. כל דיבור על Light of Motiram נעלם, אין יותר את זה בסטים, אין יותר את זה באפיק, פאקינג כאילו... השתיקו את המשחק לגמרי. מה, הם שלחו להם סיס אנד אסיסט כאילו? אז הם הגיעו להסכמה, ולא רק זה, הם הגיעו להסכמה ברמה שעכשיו טנסנט וסוני יתחילו לעבוד ביחד בהמשך. which is very very weird, אז כאילו גם המשחק נעלם, וגם הם שימו את זה on good terms, שלא נשמע ממש הגיוני. אני סתם רוצה לשים את זה כקונטרסט לפאל וורלד ולנינטנדו, שלאנשים יש נטייה, כמו שאתם רואים אני עם חולצת פיקמין, אז מי אני שידבר, אבל לאנשים יש נטייה להגיד נינטנדו חברה מרושעת, וטובעת על כל דבר קטן, כאילו, כן. שזה נכון, הם טובעת על הרבה דברים קטנים, כי יש להם נתק תרבותי מאוד מאוד חזק מעולם האינטרנט, והם לא מבינים את הערך בזה שיש להם קהילה אינטרנטית, שמעריצה אותם ורוצה לעשות אקסטרה דברים בשבילם, אבל כשזה הגיע לפאל וורלד, הרבה אנשים הגנו על פאל וורלד, פאל וורלד היה משחק survival גם כן, שפרקטיקלי חיכה המון אלמנטים מפוקימון, ונינטנדו היו מאוימים מזה, כי השיווק שמאוד מאוד embraced היה, זה פוקימון עם רובים. כן, יש בזה רובים, פוקימונים רוצחים אחד את השני, בני אדם רוצחים פוקימונים, פוקימונים מייצרים רובים במשחק הזה, ונינטנדו קצת הוטרדה מזה, וגם כן פנתה אליהם עם תביעה די חלשה, honestly, שלאט לאט מתמוססת כמו התיקים של ביבי. אגב, פוקימונים זה הזכיר לי שמישהו אמר לי השבוע שיותם נראה כמו התפתחות פוקימון של יואב. מעניין. אני התפתחות? כן. נראה לי שיואב, כמו התפתחות פוקימון שלי, אם כבר. אינטרסטינג, אולי אני יותר קיצוני פשוט. תודה. אני פשוט חושב שזה מעניין שאנשים כזה אומרים, למה נינטנדו לא מעודדת תחרות וזה, בזמן שסוני טובעים ומשחק פאקינג נעלם מהתקיימות ואף אחד לא תוקף אותם על זה, סתם פשוט מעניין, פרספקטיבה, תחשבו על זה. נקסט. עוד מעט מגיעים לכותרת העיקרית של יואב. שנייה לפני זה, כותרת קטנה, יצא, יש שמועה שמסתובבת שאנווידיה הולכת ב-2026 להנמיך את תפוקת הייצור של כרטיסי מסך מסדרת 50, שזו הסדרה הכי חדשה שלהם, ב-30-40%. זה המון. כן. למה?
למה? בגלל שהמחירים נהיים מטורפים על שבבים ספציפית, למה? על שבב GDDR7. קרדיט לבן דוד שלי איתי זוהר, שאוט אאוט לאיתי זוהר שהתארח בפודקאסט הזה בהמשך. הוא אובססט לדברים האלה, ותמיד הוא מגיע אליי עם נבואות זעם של השבבים מתייקרים, הוא מאוד אוהב את זה התחום הזה. נגמר! זה נגמר. תהיה בצורת של שבבים. תהיה בצורת של שבבים, הקונסולות הולכות להיעלם מהעולם, PC הולך להיעלם מהעולם, ואנחנו נעבור לקלאוד גיימינג תוך פחות מ5 שנים, ואני כזה, שוב, אנחנו תמיד במרחק 5 שנים מקלאוד גיימינג ו-VR. מצד אחד אני מסכים איתך, ותמיד אני אומר לו כזה, אוקיי, אני לא רואה את זה קורה בינתיים, ואני לא רואה את זה, אבל honestly, עם הכותרת הזו, מלחיץ, מלחיץ. מעניין מאוד. קונסולות יעלו כנראה במחיר, הייצור יורד, הסיבה שזה קורה זה בגלל שהרבה מאוד חברות לייצור שבבים, בהן אני עשיתי את המיני מחקר הזה, אני מקווה שאיתי אתה לא תכעס עליי, בין אם זה ברודקום שאנחנו מכירים טוב, AMD, מרוול טכנולוגי, קוואלקום, יש לנו את NVIDIA, מייקרון טכנולוגי, מייקרון, כן. מייקרון החברה העיקרית, הם משנעים הרבה מאוד מהשבבים שהם עכשיו מייצרים לקורפרטס שרוצות לבנות חוות שרתים ענקיות ל-AI. הסיבה שהם עושים את זה כי זה פשוט חוזים טווח רחוק, והאסטרטגית זה הרבה יותר טוב לחברות מול משקיעים, ומול צרכנים, לבוא וליצור שבבים לצרכני קצה, פרטיים, פחות שווה. המחירים יעלו מאוד מאוד מאוד, הם כבר עלו, הם יעלו עוד יותר, פחד גדול, אם השמועה זה נכונה, והיא כנראה נכונה, אנחנו עומדים בפני בעיה. זה אומר שאתה לא תוכל לבנות לי מחשב כמו שהבטחת? אני אבנה לך גם ככה מסדרה יותר ישנה מ-50, כי בסדר, בואי, אנחנו לא צריכים את האוברקיל הזה. אתה לא קונה לי את the best? למה אתה לא משקיע בי? אני אתן לך את הכרטיס הקודם שלי. את הכרטיס אשראי הקודם, כדי שתוכלי לקנות איתו הכל. כשהתחלנו לצאת והתחלתי לשחק, אז הוא אמר לי, אני הולך לבנות לך מחשב. ואני הייתי כזה, מה? כאילו, מה, איך זה משהו מאוד רומנטי. לא, הייתי כזה, איך זה משהו שכאילו אפשר לעשות, ואז הוא פשוט התחיל להסביר, הוא הכניס אותי לעולם הזה של, הוא מנה את המחשב שלו, כן, כן. וגם איתי מנה את המחשב שלו, כל הבנים עכשיו בונים מחשבים. ואז חזיתי בהם בונים לאח שלו מחשב, זה מטורף, כאילו. אם אתה ממש רוצה, בכיף, באהבה, זה נהיה אחד הדברים האהובים עליי לעשות. זה סופר מגניב. גם לכל הבנות שרוצות לדעת למה זה מחרמן, גם הנרי קאביל בנה לעצמו. כן, וואו, ברו חזק בסלאג'ה. וואי, הוא כל כך לא מחרמן. כאילו, אני יודע שאני לא נמשך לגברים, אבל הוא כל כך לא מחרמן אותי. למה? כי הוא פיסת אבן כזאת, שזכוכה... ראית פולאוט? את כאילו Mission Impossible פולאוט? כן. והוא לא חרמן אותך שם. לא. אינטרסטינג. אותך? היא לא ראתה עדיין. לא, ואני נמשכת לכאילו 20% מהגברים. אז זה לא... זה לא הטייפ. כן. למרות... זה שרירים כאילו כבר ברמה כמעט מוגזמת. כן. אבל אני מבינה למה. זה לא נכון. הוא כל כך מושך, כל כך הרבה אנשים, like I get it. התכוונתי להגיד, אני נמשכת 20% לגברים. אני נמשכת ל-20% מכל הגברים, זה המון גברים. זה המון גברים. כן, נכון. זה הרבה, אני נמשך יותר, וכן. אני כן התחלתי לאהוב בשנה האחרונה את גלן פאוול, שהוא מאוד לא הטייפ שלי, הוא חמוד. כמו שאפשר לראות. משהו בזה שהוא קובייה, ונראה כמו קפיברה. כן. לא, ראינו אותו בראנינמן, והיה ממש טוב. וואו, הוא הולך ככה עם הידיים על המפסע, כזה. כן. יש לו וג'יינה בונס? וואו. כן, חד משמעית. מה זה וג'יינה בונס? וג'יינה בונס זה דיון ליום אחר. בבקשה. תחפשו וג'יינה בונס, אתם תגלו עולם חדש מופלא. אני מאוד מפחד. אני במתח. ומ-AI אחד ל-AI אחר. רגע, יש לי עוד פיסת חדשות אחת שאני רוצה לדבר עליה לפני. אוי, נכון. הכי חשובה. אנחנו עוד מעט נדבר על משחקים ששיחקנו, אתה יכול... אני אפנה לכם את הבמה, אני רק אגיד שבשעה טובה, תמחאו לכפיים, אחרי 3 חודשים ומעל 100 שעות, סיימתי את סילקסונג, אקט 3, 96%, וכמתנה, טים צ'רי, שיותם כל כך אוהב לשנוא, אני מבקר אותם. כתבו לי באופן אישי, הם ידעו, אתה חושב שלא אכפת להם מהשחקנים שלהם, אני חושב שאכפת להם משחקן מאוד ספציפי, שנקרא יואב קציר,
הם כתבו לי, אורמייט, כי אני צריך לעשות חיקוי אוסטרלי פעם בפרק. אהוי. שמענו שסיימת סילקסונג, אז אנחנו הולכים להכריז על DLC שיצא ב-2026, שנקרא Sea of Sorrow, שיהיה בו אזורים חדשים, ובוסים חדשים, ואייטמים חדשים, אז יהיה לי עוד, לא סיימתי את חוויה שנקרא סילקסונג, וגם, היא לא תיגמר לעולם. היא תיגמר, אבל גם כשסיימתי, כתבתי מיד לחבר, אני עכשיו צריך להתחיל לשחק משחקים אחרים, התחלתי דונקי קונג בננזה, אבל בעצם מה שבא לי לעשות, זה לשחק שוב את הולו נייט המקורי, אז טים צ'רי אמרו לי, אוי מייט, בבקשה, אנחנו מוציאים עדכון, גרסת סוויץ' 2. גרסת סוויץ' 2, אז אני אוכל ב-2026 לשחק שוב את הולו נייט, את לא רוצה לצאת מהלופ הזה כבר? די כבר! תצילו אותי. לא יודע, בסדר. יש כל כך הרבה דברים בחוץ, כל ממש. כך הרבה עולם שלם, אנחנו פה מדברים על... ואני לא שונא אותם, אני פשוט חושב שזה מעייף בשלב מסוים. הם היו מאוד חמודים בפוסט הזה. מה אתם אומרים בכללי על DLC? כאילו, אני אומרת, מעניין, באופן כללי יוצא DLC למשחק שנורא אהבתם, אתם כאילו בדי, או שאתם זה מאוד מתרגשים? תלוי לא, אני תלוי אוהבת, במשחק. זה כן, זה תלוי במשחק, אבל נגיד אני מאוד מתרגשת ל-DLC של אנימל קרוסינג. שזה לא למשל. באמת, כאילו זה לא DLC. זה סוג של... זה יש בזה סוג של תוכן DLC, זה כאילו סטייל, אקסטרה, כן. האקסטרה הזה. כן. אז זהו, כן. אז יש בזה, כאילו ברגע שאתה מחפש סיבה לחזור למשחק, נהדר. נכון. אני אומר לעצמי כזה, אני מצאתי את ה-DLCs המקוריים להולו נייט, מצאתי את זה כבר overwhelming מבחינת כמות תוכן, אני אוהב שמשחק כאילו יש לו התחלה, אמצע וסוף, אבל זה הסטייל שלי. אני עכשיו מאוד בקטע של סיפורים קצרים, באופן כללי, וזה גורם לי לחשוב על ה-DLC של Outer Wilds, אחד המשחקים הכי כן. טובים שיש ביקום, שזה באמת דרך מדהימה, ביקום, כי הוא בחלל. זו דרך מדהימה לספר סיפור קצר. DLC יכול להיות פשוט באמת דרך מופלאה לספר סיפור קצר. שזה הרבה מאוד, ברמת סינגל פלייר, הרבה מאוד משחקים פשוט, זה היה self-contained shit, וזה ממש כן. נחמד. ומ-AI אחד ל-AI אחר, כן. בבקשה. אז ככה, שבוע שעבר בגיים וורדס, הפסל המסתורי שדיברנו עליו שלא ידענו מהו, הוא אכן, כמו שאמרנו, ההכרזה למשחק דיביניטי של לריאן סטודיוס שעשו את בולדרס גייט 3. ואחרי סבב רעיונות שכנראה נעשו בערך באותו זמן, בערך כל הכתבים הוציאו בבת אחת את הרעיונות שלהם עם סוון וינקה, אני אגיד את השם שלו, המנכ"ל של לריאן, וג'ייסון שרייר בבלומברג, אחד מהדברים שהוא כותב שם, הוא מדבר על השימוש של החברה בג'נרטיב AI. ואני אקריא בגדול חלק מהכתבה שתרגמתי, היה לי מאוד חשוב לתרגם את זה באופן ידני. איך זה עלה? הוא שאל אותו? אני חושב שהוא שאל אותו, אני מניח שהוא יודע, ג'ייסון שרייר יודע, קראתי גם את הפוסט הזה מקורי. ג'ייסון שרייר רשם משהו כזה. תחת וינקה, לריאן דחפה חזק ג'נרטיב AI, למרות שהמנכ"ל טועל שהטכנולוגיה לא הובילה לשיפורים משמעותיים ביעילות. הוא אומר שלא יהיה שום תוכן מג'ונרט בדיביניטי. הכל עם שחקנים אנושיים, אנחנו כותבים הכל בעצמנו. אבל היוצרים משתמשים לעתים בכלי AI כדי לחקור רעיונות, לעצב מצגות, לפתח קונספט ארט ולכתיבת טקסט זמני. השימוש בג'נרטיב AI הוביל לביקורת בתוך לריאן, אבל אני חושב שבשלב הזה כולם פחות או יותר בסדר עם זה, אמר וינקה. עכשיו, אני חושב שיש דיון, אני שם רגע בצד, אנחנו בטוח תכף ניגע בזה, את הדיון בשימוש בג'נרטיב AI, ספציפית במרחבים יצירתיים, ספציפית בעניין של, בעניין העסקי ובעניין התעסוקתי, אני חושב שזה לא פחות חשוב. הדבר שבעיקר מאוד מאוד מוזר לי בסיפור הזה, בתור מי שלא שיחק בולדרס גייט 3, ואני חושב שזה אפילו מחזק את העמדה שלי. התחלנו, אבל לא מנגעתי כל כך. הנרטיב סביב המשחק הזה, שהגיע לשים הזכייה שלהם בגיים אוורדס לפני שנתיים, היה הקשר שלהם עם הקהילה, הכמות שעות דם יזע ודמעות במובן החיובי שנכנסה לסיפור הזה, שהאקסטרה על השיא הזה היה שנה שעברה בגיים אוורדס, בנאום של וינקה, שהוא אומר, זה מין כזה נאום חמוד של אני יודע מה המשחקים הבאים שהולכים לזכות בגיים אוורדס, וזה יהיו משחקים של המפתחים אכפת מהמשחק ואכפת מהשחקנים, והם עושים את זה בשביל האומנות ובשביל עצמם ולא בשביל הכסף. יכול להיות שהנושא גם היה לא AI, אלא לא יודע, קופים. הם חברה שנראתה שמאוד מאוד מחוברת לקהילה שלה,
זה פשוט בחירה מאוד תמוהה בעיניי כמנכ"ל, לשרוף המון המון רצון טוב, כי הקהל לא אוהב את השימוש בג'נרטיב AI, באופן אוקיי. כללי. כשאומרים לו את זה, נכון, הם משחקים ארק ריידרס ויש קולות רקע שהם עם ג'נרטיב AI, זה מקבל המון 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 backlash. עכשיו, אני לא אומר, אז אל תשתמשו בזה בכלל, אני לא המנכ"ל, אני לא יודע, אבל כאילו הטקט של לא לדעת שזה דבר שהולך ליצור שריפה באינטרנט, והוא אחר כך צריך להצדיק את עצמו בטוויטר, ולהוציא עוד כתבה שמדברת על זה כדי לעשות... Q&A שלם ברדיט בלייב, הם לענות הם עושים כאילו... דמג' קונטרול מטורף. דמג' קונטרול כאילו. מטורף. שאני פשוט לא מבין איך פספסתם את זה. איך לא ידעתם שזה כאילו... שזה הולך להיות טעות ענקית לדבר על זה בכזה נונשלנטיות. אני פשוט לא, אני באמת לא מבין. זה כבר עבר כל כך הרבה ידיים הידיעה הזו, שאני כבר לא מבין במה זה התחיל. בגלל זה שאלתי אותך בהתחלה, הוא שאל אותו, אני מרגיש שזה היה כזה coming clean מבחינתו, אולי כי הוא ראה שהתגובות בתוך לאריאן הן לא טובות לדחיפות שלו, והוא אמר, אני לא רוצה שזה יצא מהדבלופרס, אני מעדיף שזה יצא ממני, ואני חושב שכאסטרטגיית, אני אגיד אסטרטגיית קורפרט, כן? כאילו, אני חושב שזה הדרך הנכונה לעשות את זה. לדבר על זה כבן אדם שמוביל את התהליך הזה. קודם כל, האם אנחנו מסכימים שזה overblown לגמרי? מבחינת התגובה. אני חושבת שזה תלוי. אני חושבת ששימוש ב-AI הוא לא פסול מהיסוד. זו שאלה של איך. כי כשאתה אמרת, כשקראת את ההרצאה, וכאילו בהתחלה אמרתי, אוקיי, בסדר, ואז אמרת קונספט אאוט, אמרתי, זהו. מסכנה. אוי, מסכנה שלי. אפשר לחתוך את זה. כשאתה אומר קונספט ארט, אז אני בתור בן אדם שיש לו חיבור לעולם האומנות, ולציור ולעיצוב, אז זה מיידית ממש מוריד לי. אני רואה בזה שאני קונה משחק, אני רוכשת יצירת אומנות שעשו 200 איש, שזה ייחודי ליצירת אומנות שבדרך כלל עושה בן אדם אחד. למה? ככה. יש בזה עדיין תה. יו, אתה יש כזה בריון. כבר שמחה שכולם רואים איך הוא מתבריין עליי. אני ממש מסכימה איתך. אני חושבת שיש דרכים, כן, אפשריות, יצירתיות, לשלב AI בתוך אומנות מעשה ידי אדם. ראיתי את זה קורה, לא רק בייעול תהליכים, אלא גם, לא יודעת, להשתמש במודלים כדי להציג דברים שאתה רוצה. ראיתי עבודות שעשו שימוש, נגיד, בשליפה של טקסט מאוד יפה, בג'ן AI בוויזואליזציה. אני פשוט באמת באמת מאמינה שזה מאוד מאוד קשור ביוצר. אם היוצר מספיק מוכשר כדי לדעת להכניס דבר כזה בצורה מדודה וחכמה לעבודה שלו, ולא לעשות את זה ממקום מייעל עצלני, או עצלני זה מילה קצת קשה, אבל ממקום טרנדי, נגיד, אני חושבת שזה אחד הדברים הכי מסוכנים, להבין את ההשלכות של זה, גם להשתמש ב-AI, אתה צריך לעשות פה המון וידועים, המון עלויות, זה כרוך בהרבה דברים, שאפשר לעשות אותם באחריות. אני נגיד הייתי בכנס של גוגל על גיימינג לפני כבר איזה 2, והם התחילו לדבר על איך הם לקחו משחק ושילבו בו ג'ן AI, כדי שזה כל פעם ישנה את הנתיבים שלך, whatever, וזה דברים שאתה רואה ואתה אומר, זה סתם, זה לא ביצועי. זה טרנד, זה יעלה לכם מלא כסף, זה נראה לא טוב, זה נמאס לי שמנפנפים לי בטרנד של AI, זה כבר עלה לי ברמות. אני חושב ששתכן דיברתן על, נקרא לזה best case scenario, אם משתמשים בזה נכון, ככלי בתיאום עם האנשים, וזה מוביל אותי לנקודה של למה אני חושב שזה הדבר כל כך, למה זה, יכול להיות שזה היה מחושב, אבל אני חושב שזו טעות טקטית, כי, שוב, אני אומר את זה דווקא בתור בן אדם שלא שיחק, עדיין ההסתכלות שלי על הסטודיו הזה הייתה מאוד מאוד חיובית, ועכשיו מה שקרה, זה הבלו סקאי שלי, הטוויטר שלי, אני עוקב אחרי הרבה כתבים שקשורים לגיימינג, ואחרי הרבה אנשים שמסתובבים בספירה הזאת,
והתחלתי להיות מתורגת, זאת אומרת, מה זה מתורגת? האנשים התחילו לשתף, אז זה מופיע בפיד שלי, אנשים שעבדו בלאריאן, או ניסו להתקבל ללאריאן, וכאילו, מנצלים את ההזדמנות, וזה לא שהם לא דיברו על זה בעבר, אבל בעבר זה כזה תוטה מתחת לפני השטח. או לא תוטה, לפחות זה עלה ככתבה. אנשים מדברים על תנאי העסקה בלאריאן, ועל היחסים של רעיונות עבודה. אנשים נדרשים לעשות לא רק writing test, אלא playable writing test, שזה בגדול עבודה ללא תשלום, ותהליכי גיוס שלוקחים חודשים, עד שפשוט באיזשהו שלב זה מתמסמס. אנשים שעזבו את לאריאן לצד, או ראו ש-AI מתחיל לקרות שם. אז הם ממש עשו טעות אסטרטגית חמורה, זה ולעורר את הסיפורים האלה. כאילו, זה נכון שבעולם אידיאלי אפשר לדבר על השימושים הנכונים של הדבר הזה, נראה שלפחות בלאריאן, אנשים, אני לא אגיד חיכו להזדמנות כדי להתחיל לטרוף את הדוב הזה, אבל זה קיים שם מתחת לפני השטח, ואנשים, אם המנכ"ל שלך צריך להגיד, נראה לי שכולם בסדר עם זה, הם כנראה לא כולם בסדר עם זה. אני חושבת שבגיימין יש יצא לך הרבה... גיימין בלי הגימל בסוף. אני יכולה. תתרגל לזה, זה לא קשור לחול. אני חושבת שחברות כאלה, הן מנסות, בסוף הן קורפרט, הן חברה שהמטרה שלה זה לעשות כסף, ובגלל שהתחום שהיא עוסקת בו זה תחום שהוא קצת, הוא אומנותי, הוא יצירתי, והוא נוגע לאנשים במקומות אמוציונליים ורגישים, כולם מנסים למתג את עצמם יש לנו קשר ספציפית הם, שאתה אומר שאתה צודק, אני גם אותו דבר. לפני זה אני לא שיחקתי בלדור גייט, אני רק ראיתי אותו משחק, ואמרתי, וואי, איך בא לי גם, ואיזה משחק מהמם, ווואו, זה נראה כאילו מדהים. היה לי ריאה חיובית עליהם, ושאתה אומר, יש לך ריאה חיובית על חברת משחקים, אתה מתכוון, הם משפחה, הם, וואי, בטח כאילו התנאי העבודה שם נהדרים, וכולם יצירתיות כל הזמן, וכולם כל היום צעירים, דמויות. אבל ברור שזה לא ככה. ואז כשיש לך משהו כזה, שפתאום פותח לך את העיניים, וכולם מתחילים לספר את כל הסיפורים האלה, שלפני זה הם לא סיפרו עד עכשיו, כי אף אחד לא רוצה לשמוע את זה. נכון. כולם רוצים להאמין, ממש. שחברת הגיימין שהם נותנים לה $60, זה מקום מדהים ומהמם, וזה לא אפל, וזה לא כל דבר כזה, ואף אחד לא רוצה את האמת הזאת. זאת ממש אשליה. זאת ממש... וזה לא שאני אומר, כאילו, אני מכנסל אותם עכשיו, אני לא מכנסל אף אחד, שכולם יספרו שבא, פשוט לא בא לי כבר. וזה אני חושב, כאילו, זה פספוס. תראה, זה מוריד לך מהם. אני חושבת שיש הרבה עניין בגיימינג, לעומת חברות מסחריות אחרות שמתנהלות באופנים שמתארים, שתיארנו, שבגיימינג, בגלל שזה אומנות, בסוף, יש בזה קשר ליוצר. זאת אומרת, אתה לא מדמיין את זה כקורפרייט, אתה מדמיין את האנשים, אתה מכיר את האנשים בדרך כלל. אנשים שהם קצת אינטואיט, הם יודעים מי היוצרים ואיך הם נראים ומדמיינים את הכימיה. וניקח לדוגמה את הסטודיו הכי מסי on earth, שזה זאום, שיצרו את דיסקו אליסיום, ואז יצרו כאוס טוטלי, שזה סיפור מעניין בפני עצמו, שאני ממליצה לאנשים להסתכל עליו, של זכויות יוצרים, ומה קורה שיש לך משקיעים, ומה קורה שאתה רב עם המשקיעים שלך, וזה בכללי סיפור עסקי מאוד מעניין. השבירה הזאת שקורית בין הפרסונות שאני מדמיין שיצרו משהו, ואתה אומר, זה הדבר הכי יפה בעולם, הם כל כך מוכשרים, לבין אנשים שפתאום צריכים להפוך להיות מנכ"לים של משהו, מנהלים של משהו, לנהל עובדים, וזה נורא לא נעים לנו אף פעם, וזה נורא מלוכלך, וזה באמת מלוכלך. זה תמיד לא עובד, כי אנשים שיש להם נפש של אומן, הם כמעט תמיד בהכרח, מנהלים לא גרועים. יודעים להיות אנשי עסקים. כן. זה דברים שהם מנוגדים, מה שצריך, התכונות אופי שצריך בשביל להיות איש עסקים מוצלח, זה בדיוק הדברים שאין לך כשאתה אומן. מעניין. הדבר האחרון שיש לי להגיד על AI בנושא הזה, זה אולי הצעה לעולים באופן כללי. אפשר כזה להסתיר חלק מהלוגו, ואז ה-L הופכת להיות כאילו I, ואז יהיה כזה AI, אין או משהו כזה. תחשבו על זה, תחשבו על זה. אני חושב שזה יכול להיות נחמד. לא, גם אולין זה AI, כאילו, הראשי תיבות. נכון. אבל בכל מקרה, עוד טייק, אני לא דיברתי כמעט. התחלתי בניסיון למצוא פה תומכים, ואף אחד לא תמך, אז עוד טייק. אני חושב שזה אוברבלון ברמות. אני חושב שאיבדתם את השכל.
כולכם איבדתם את השכל לגמרי. אני אגיד 2 דברים בעניין הזה. 1, הקהילה צבועה. חד משמעית. לא אתם, חד הקהילה משמעית. צבועה, אמרנו, הם חיים באשליה. זה צביעות. זה מעבר לחיים באשליה. יש... אני כל כך שונא את זה, זה הדבר שהכי מעצבן אותי בהיסטוריה, אוקיי? הכי מעצבן אותך. הכי מעצבן אותי בהיסטוריה. יותר משחיתות! וואי, כל כך הרבה יותר משחיתות שלטונית, כי זה שחיתות הלב, זה שחיתות וואו. הנפש. אנשים אומרים, אל תעשו קראנץ' לעובדים, אל תעשו קראנץ' לעובדים, אוקיי? ואז הם אומרים, אבל אני רוצה את המשחק שלי עכשיו, כן. אבל אני רוצה את המשחק שלי בפחות $60, או פחות נכון. $70, או אני לא רוצה שיעלו המחירים. נכון. פאקינג, אתם מבינים שבפאקינג 80s ו-90s משחקים עלו פאקינג $100, וזה לפני אינפלציה? $100! $100, משחקים ל-N64 נמכרו בפאקינג $100, אבל לא מדבר על אוקרינה אוף טיים, בסדר, נינטנדו היה להם את הסטנדרט. איזה חמוד הוא. כן, נכון, שהוא אבל מתחיל לדבר על משהו ונהיה עליי הוא ככה. מאיים. ה-third parties, את צריכה פשוט להזכיר לעצמך שזה לא מכוון עלייך. אגב, שזה שנינו ליקום. חולים, אם שמתם לב, אני הוא הדבקתי אותה. הדביק אותי. ה-third parties בתקופה, ב-90s וב-80s, זה בסדר, זה לא קורונה, אני בדקתי. 80s ו-90s, פאקינג עלו מעל $100, $120 משחק לפני אינפלציה, אתם יודעים, זה כאילו פאקינג משכנתה הייתם לוקחים על משחק. השוו את הקרקע, $60 למשחק, ה-$60 הזה לא השתנה כבר פאקינג 3 עשורים. 3 עשורים, אוקיי? 3 עשורים, ואנשים אומרים, למה זה עולה $70? למה זה? למה מגיע? כי הכל מגיע לנו. נכון. הכל מגיע לנו, הצרכנים, נכון? אנחנו לא צריכים זה, אבל מצד שני, כועסים שמייעלים תהליכי עבודה על מנת לשמר מחירים נמוכים. אבל לא, כאילו, אני מבין מה אתה אומר, זה לא קשור לייעול תהליכי עבודה. מה זה? למה? כי זה לא מייעל תהליכי זה עבודה. כן. לא. זה כל מה שהוא אמר. כל מה שהוא אמר. המנכ"ל טוען שזה ברור שמבחינתו זה מייעל תהליכי לא, עבודה. אבל זה לא... האומנים אומרים שזה לא מייעל תהליכי עבודה. לא. לא, איזה אומנים? מלאריאן? כן, אני אשלוף את הכתבה. על אריאן גם אני ראיתי כבר 5 אומנים בטוויטר יצאו ואמרו חבר'ס אוברבלון ברמות, אוקיי? הדבר הכי שאנחנו משתמשים זה לא מחליף אפילו קונספט ארטיסט אחד בלאריאן. הדבר הכי שאנחנו משתמשים בזה זה לקונספטואליזציה ראשונית בשביל לקבל רפרנסים ורעיונות. הם אמרו את זה בעצמם, חבר'ס זה כמו שאני מחפש בפאקינג גוגל תמונה. בזה אוקיי? אני הכי איתך. אני אוקיי? אומרת, ביום עבודה שלי, אם לא היו לי כלים לעשות המחשות וכאלה, הייתי מתאבדת. הם משתמשים בפרזנטציות, אין לי בעיה שישתמשו ב-AI לפרזנטציות, אין לי בעיה שישתמשו ב-AI, פשוט כזה לספוח רפרנסים מהאינטרנט. אפשר לטעון שזה מדרון חלקלק, זה טיעון אחר. זה טיעון אחר, מדרון חלקלק זה טיעון אחר. בשימוש שהוצג לזה כרגע, סבבה, ואז אנשים פתאום מתחילים לעורר על אריאן, עבדנו על סיפורים במשך 5 שעות ולא קיבלנו זה, או עבדתי בתור, זה אותו דבר, אני רואה גם עכשיו על כל מיני סטודיואים של אנימציה, הסטודיו של אסבין הוטל, שאנשים אומרים, קיבלתי רק $30 על הרקע הזה שעשיתי, סבבה, אז אתה מקבל במסגרת האינטראקציה הראשונית, תהיה פאקינג ביזנסמן, במסגרת האינטראקציה הראשונית אומרים לך, אתה מקבל $30 על העבודה הזו, אז תגיד לא. לא מתאים לי. לא מתאים לי, מה אתם כאילו עכשיו מתלוננים בדיעבד? העניין הזה עם הכתיבה, אני עשיתי מספר רעיונות עבודה, אני מובטל לאללה כרגע, אני עשיתי מספר רעיונות עבודה, אוקיי? ממה אתה מופתע? מובטל. אני מובטל לאללה, אוקיי? עשיתי מספר רעיונות עבודה, חלקם התקבלתי, חלקם לא, חלקם אני סטודנט, אז זה בסדר. ובמסגרת הרעיונות עבודה היו לי מבחנים של 2-3, אוקיי? 2-3. האם אני צריך לקבל תשלום על זה? אף חברה לא נתנה לי תשלום על זה. כל אחד עכשיו יכול לבוא ולשלוח כוח ולהגיד, הנה, תיתנו לי תשלום, כי אנשים מחפשים גיגים זריזים, ויכולים לשלוח חזרה ללאריאן. די כבר, די, דחיל רבק. כל אחד עכשיו רוצה כאילו שישלמו לו על הזה. לא, הכל טוב, לאריאן חברה עם סטנדרט גבוה, רוצים לראות שהבן אדם מסוגל לעשות ושהוא לא מבזבז להם את הזמן, אין לי בעיה שיעשו עבודה במשך 5 שעות בשביל לקבל את הדבר הזה, ושהם לא יקבלו תשלום. אין לי בעיה עם זה. Fuck this, אוקיי? אוקיי, זה פשוט עניין מאוד נקודתי, יש עוד הרבה לא, זוויות. כי יש טענות, אני מבין אני טענות. מסכים איתך שגיימרים הם אנשים מפונקים. הם מעבר לא, אנשים באופן... מעבר מפונקים, הם אומרים סתירות, פרדוקסים. אני נכון. מסכים עם עמים של סוניק, אני רוצה משחקים שיוצאים לאט יותר ונראים פחות טוב ועולים יותר כסף כדי שאנשים יקבלו את התגמול המגיע להם. אין בעיה בעיה, עם זה. יש חברות שעושות את זה, רוב החברות לא עושות את זה מסכים, ברמה הפרקטית, אם עכשיו זה מקצר את העבודה של אריאן על דיביניטי ב3 חודשים, אל take it. אני לא חושב שזה מקצר. אבל אני בסדר. מסכימה שיש לאנשים פנטזיה לגבי
ביחד עם פנטזיה איך נראה המנכ"ל, יש להם פנטזיה של איך נראה שהכל מיוצר לאט, והכל הנדמייד, והכל הקראפטס וזה, וברור שכשאתה צריך להוציא מוצר לשוק, בסוף זה גם לא עובד ככה. זה החיים. אין בעיה, זה ככה, בסדר. אני אומרת, זה לצרכנים. אגב, ועכשיו גילו שגם באקספדישן השתמשו ב-AI. אבל מה קרה עם אקספדישן? נו. הם התקינו את זה בפאץ' ואמרו סליחה, והמשיכו הלאה. להפוך את זה, הטעות פה, שוב, יש דיון, סליחה, בלדבר על AI ואנחנו עושים אותו כרגע. אני מדבר נטו על הטעות האסטרטגית אני לא חושב שזה של טעות לבוא אסטרטגית. אני חושב שזה... הם עושים damage control כרגע. זה damage control, אני חושב שזה היה מאוד מאוד חכם מצדם לעשות את זה עכשיו, אוקיי? בתחילת תהליך הפיתוח, גם כדי שהם ידעו לבוא וליצור את הסטנדרט של, אוקיי, חבר'ס, זה קורה עכשיו בכל התעשייה, אנחנו חלק מזה, זה בסדר, זה הכי טוב שגם זה יצא מהסטודיו שלהם, ולא מסטודיו אחר שהיה נפגע מזה הרבה יותר, כי להם לפחות יש את הרזומה. אני חושב שזה טוב שהם מציבים את הדבר הזה עכשיו, המשחק הזה שנים מלצאת, ייקח לו הרבה מאוד זמן לצאת, הכל טוב. זה יהפוך כבר לסטנדרט בתעשייה עד שהדבר הזה יצא, אני לא חושב שזה ייפגע אפילו בלו מעט במחירות, אני בטוח. בוא נראה איפה אנחנו עוד כמה שנים. זה יכול להיפגע בגלל שזה לא Dungeons and Dragons, זה דבר אחר. לא, אני באמת סקרן לראות לאן זה הולך. מי יודע, אולי חלק מהדיאלוגים בבלדורס גייט כל כך גרועים, כי ג'נרטו אותם. בבלדורס גייט? ב-ChatGPT. אין דיאלוג אחד בבלדורס גייט שמטיונרט רואים את זה בקוהירנס של הדמויות. תקשיבי, כל אחד מהדברים האלה לא יוצא מהעריכה, כי זה פשוט אחד המצחיקים. זה לא יפה. זה יפה אתה עכשיו מאוד. תתחיל את המשפט זה מחדש. יפה כמעט כמוך. אני ראיתי שתי דוגמאות יפות כתגובה לכל סיפורים לאריאן. אחד, ג'וש סויר, הבמאי של פולנד ניו וגאס, הוא היה במאי של פולנד ניו וגאס, והבמאי של פנטימנט, העלה פשוט דוגמאות של האיורים המאוד מאוד מאוד גסים שהוא עשה על איך הוא רוצה שדברים יראו בפנטימנט, מצחיק. ואז את התוצר הסופי, ונתן שם קרדיט למהירים, וזה היה מאוד מאוד יפה. והשני, זה תמונות פלייסהולדרים של טקסט שהיו בספיירו 3, שפשוט רואים בספיירו יש את הדוב שמוכר לך אביליטיז בכסף, ופשוט כל טקסט אחר יש שם פשוט פיס אוף. זה חמוד, אני חושב שזה דוגמה טובה כאוהד גדול של הקראפט, אז זה לא שאני רוצה לאבד את האלמנט הזה. אני לא רוצה שאנשים כאילו יתחילו פשוט להשתמש בזה ווילי נילי, אבל המשחקים היום, הסקלות של משחקים היום, לא, אני חושב שיש דיון גם לדבר על סקלות של משחקים. יש דיון, אבל אני חושב שזה מה שהקהל רוצה בסוף, זה מה שמוכר. זה בלתי נמנע. הקהל רוצה את מה שאתה מוכר לו, אז אני לא יודע. לא, אוקיי. אני לא מסכים. אין לנו הרבה זמן, אז... דאבל די? לא, הכל בסדר, הכל טוב, דאבל די. דאבל די? הכל בסדר, אין לנו הרבה זמן, זה אף פעם, זה דבר שאסור להגיד בפודקאסטים. אני מצטערת. בפודקאסטים, יש לנו את כל הזמן שבעולם, ובמקרה זה יוצא שעה. רגע, סליחה, יש לנו את כל הזמן. האמת שזה טוב, האמת שזה גג טוב. קיצר, נקסט. אגב, הדפיקות על השולחן שלך לא נשמעות כזה גרוע. כן, זה סבבה ממש. אתה רואה איך פיסטתי את זה? אנחנו לא יודעים מה הארוכים היו צריכים לעשות לא, זה כנראה יש פה מערכות של כאילו למנוע זה. סבבה. ועכשיו אנחנו מתחילים את הפינה החדשה שלנו, דאבל די, דיפ דיי, ואנחנו מתחילים לדבר על דאבל די. אנחנו הולכים לדבר על 3 משחקים היום. כן. 3 משחקים היום שאנחנו משחקים ברגעים אלה ממש. נתחיל בנינה. אחלה. אז אני משחקת היידיס 2. היידיס 2. אני נהנית נורא. אתה רוצה להסביר רגע מה זה המשחק? כן, דיברנו על זה קצת בפרקים הקודמים, זה סופר ג'יינט גיימס, סטודיו אמריקאי, הוציאו בעצם את המשחק השני של היידיס, שבו אתה משחק מישהו, כאילו כל פעם מישהו אחר מהמיתולוגיה היוונית, אתה מוקף בגאדס, טייטנס ומה שבא ליד, ואתה צריך לעשות משימה במשחק הראשון, אתה צריך לברוח מהשאול, נכון? אתה הבן של היידיס, עכשיו אתה הבת של היידיס, מילינוי. מתי גמרו לו הילדים, אבל זה סוף הפרנצ'ייז פשוט. וכולם נורא סקסים. נורא. כי זה מיתולוגיה, משחק מאוד יושב על כאילו, בואו נעשה את הרומנטיזציה למיתולוגיה היוונית שכולנו אוהבים. אני
אני לא פריקית של מיתולוגיה, אבל אני מאוד מכבדת אנשים שזה הקטע שלהם, אני חושבת שזה מגניב ברמות, וזה מהנה נורא כשזה מגיע למשחקים, כאילו בתיאטרון, ברור שזה הדבר לדבר עליו, בספרות, במחזות, אז בטח במשחקים. ואני חושבת שהדבר שאני הכי אוהבת במשחק הזה, והכי נהנית ממנו, זה שאני שופטת אותו לפי קריטריון גם של כמה הוא מושך אותך. אני נורא אוהבת לחשוב עם עצמי כמה המשחק מבודד אותי, כמה הוא מושך אותי, כמה אני בסיפור, כמה אני מדמיינת את עצמי בסיפור. אני חושבת שהוא מעולה בלעשות את זה. זה משחק רוגלייט, זאת אומרת, את הכל, כאילו, כל יציאה, אתה יוצא בניסיון לבצע את המשימה, אתה נתקל באנמיז שלך, וזה, זאת אומרת, כל פעם שאתה נפסל, אתה צריך להתחיל מההתחלה. בשלב הזה אני אעשה חיקוי של נינה משחקת במשחק. כן. זה נראה פחות או יותר ככה. נכון, כן. נכון, אני עוצרת את הנשימה, אני כזה... כשאני מסיימת שלב. משחק קשה, משחק לא קל. משחק קשה, אבל גם אני ממש חושבת שהם יודעים איך לתת לך, אתה עושה שלב, הוא נורא אינטנסיבי, ואז יש שקט, ואתה מחליט מתי לעבור לחדר הבא, שזה מעולה, כי זה כאילו לתת לך לתקוף, ואז את השנייה לנשום, מאוד חכם. הוא מעוצב מדהים, המוזיקה מעולה, הארט מעולה, הדמויות מגניבות נורא, וכל הדברים האלה ביחד, עם סיפור ממש טוב, ממש מחברים אותך זה רוגלייט, שזה ז'אנר שאני בהתחלה אמרתי, יהיה לי קשה להתחבר אליו, כי זה שונה ממשחק שבו זה עולם פתוח, ואתה הולך, ואתה יוצר מערכות יחסים עם דמויות. רוגלייט שיודע ליצור לך מערכות יחסים עמוקות עם דמויות, מאוד יפה, לדעתי. זה בדיוק מה שקרה לי עם המשחק הראשון. כן, כי במבט ראשון זה נראה לך שזה הרבה יותר על הקרבות מאשר על הסיפור, על המערכות יחסים, וזה לא, זה ממש משלב את זה ביחד. זה מגניב בעיניי שאתה, יש לך קרב, והקרב הזה הוא גם רגשי, ואתה נלחם גם ממקום שמתחבר למשימה הגדולה, ואתה מרגיש את התחושת שליחות הזאת. הדבר היחיד הפחות חיובי שיש לי להגיד על המשחק, זה שאולי הוא טיפה overwhelming, זאת אומרת, יש לך הרבה דברים לעשות, יש לך הרבה דרכים לשדרג את עצמך, ויכלו לעשות את זה קצת מסודר יותר, אולי? הרבה זה understatement. כן. כאילו זה אין סוף המון, קומבינציה. המון. אין סוף קומבינציה. ברמה של, אני חושבת שרוב השחקנים הממוצעים של המשחק הזה, נוגעים במעט מאוד מהאופציות. זה גם לא החלק הכי כיפי בעיניי. נגיד, לשדרג את הכלי נשק שלך ולבחור מהם, מגניב מאוד. אני פשוט חושבת שזה יכל גם להסתכם בזה. אני לא צריכה עכשיו לחשוב על 30 קומבינציות של קלפים, שכל אחד מהם נותן לי כוח אחר. בניית בילדים זה קורנרסטון מאוד משמעותי היום, שזה קצת הביגר איז בטר שנגענו בו קודם. זה קורנרסטון היום של רוגלייקס, כאילו אנשים מרגישים ריפלייביליטי של המשחק נבנה על פי כמה חוויות שונות אתה יכול למצות ממנו. נכון. וזה באמת ברגע שאת בונה בילד אחר בהיידס. זה משנה את סגנון המשחק שלך לחלוטין. נכון. כאילו זה את כל האסטרטגיה שלך שאיך את מתבוננת עם קרב. אם את ספציפית, וזו שאלה אלייך, כאילו את מרגישה שאת באופן טבעי נשואה לסגנון משחק מסוים, ואת פשוט מחפשת אותו כל רן שלך? אני אוהבת כלים כבדים, נשקים כבדים במשחקים. מה היה מהות כלים כבדים. אני אוהבת לשחק עם הגרזן, אני לא אוהבת כישופים, אני אוהבת להרביץ. כן הייתי שמחה אם המשחק היה מאתגר אותי קצת, אם הוא היה מכריח אותי לשחק אחרת, כדי ללמד אותי. אבל היום החופש של השחקן לבחור את חוויית המשחק שלו, זה כאילו, זה כמעט ווק בעיניי, שאנשים יכולים לעשות מה שהם רוצים, אבל בגלל זה גם גיים דיזיין נפתח בצורה כזו שלפעמים כבר למשחק אין זהות ספציפית. נכון. כן, גם הייתי הראשון לקחה בזה קצת. מצד שני, יכול להיות שאפשר, אני לא חושבת שזה קורה פה, לצערי, אבל יכול להיות שאפשר לעשות ככה דברים מעניינים, בעצם לתת לדמות שלך עוד נופח של מסע ואישיות,
לגלות בעצם איזה סוג משחק אתה רוצה ליצוק לה. אני חושב שזה מאוד קורה בסילקסונג, עם הבחירה בסגנונות משחק בקרסטס. אני רוב המשחק, הרי יש לה, היא מתחילה את המשחק עם הפוגו האלכסוני שלה, ואז באיזשהו שלב אתה מקבל פוגו הרבה יותר קל שאתה עושה מתחת לדמות כמו בהולו נייט, ושיחקתי איתו רוב המשחק, ואת סוף המשחק, אחד הבוסים האחרונים לפני הסוף, ממש איך שהבוס היה מתוכנן, היה לי ברור, ויש עוד איזה 6, כן? אבל היה לי ברור שאני חוזר לקרסט המקורי, ואת הבוס האחרון של המשחק, כבר אמרתי שאני משחק עם הקרסט המקורי, כי לקרקטר ארק של הדמות הזאת, כשהיא אומרת, אני מהולונסט, אז אני חוזרת להיות כאילו, היא בגדול אומרת, אני כאילו מי שאני ואני יודעת מי אני, אמרתי, אני חייב לעשות את הקרב האחרון עם הקרסט הזה, כי זה יותר נכון לסיפור, מאשר שזה יותר נכון למשחק. אני חושבת שגם בזלדה זה ככה, הרבה פעמים שאתה משחק את לינק, אז זה מאוד אחרת אם אתה בוחר שהוא יהיה ממש טוב בחץ וקשת, או ממש טוב בתחבולות, או ממש טוב בלבנות דברים, וזה הכל תלוי במה אתה אוהב. זה באמת מה שמעניין בגיים דיזיין ספציפית שנינטנדו סביב הדברים האלה, זה שבדרך כלל הם לא שמים לך בכלל סקיל טרי, כמשהו, כאילו הם לא רוצים שאתה תנסה לצורת משחק מסוימת, אלא יש לך את הדמות הבסיסית הזו, אם את רוצה להיות נשואה לסוג מסוים של זה סבבה, אבל לכל רגע את יכולה לשנות כיוון. בהיידס, טכנית, כאילו, את יכולה לשנות כיוון בשלב מסוים, אבל זה דורש ממך הרבה מאמץ. כאילו אם את משדרגת נשק מסוים לאורך כמה סשנים, את רוצה להשתמש בנשק הזה גם בהמשך. כן, נכון. זה גם בסוף אתה לומד. זאת אומרת, אם השתמשת בסגנון משחק מסוים למלא סיבובים, יהיה לך, זה קצת מרגיש כמו לחזור אחורה. כן, זה אינטואיטיבי פשוט יותר. כן. אנחנו נעשה אחר סבב זריז של סמש אור פס אנשים מהמיתולוגיה היוונית. נייס. מה את מוזמנת? שתיכן רוצות? כן. אוקיי. 3, 4 ופרומטאוס. פס. פוסי. ונוס. סמש. פרספונה. סמש. סמש. מדוזה. סמש. סמש, ברור שסמש. סמש. אכילס. פס. דוניסוס. פס. לא, סמש, קלאסי. הרמס. פס. ארס. פס. סמש. אפרודיטה. סמש. ארתמיס. סמש. אתנה. סמש. היידס. סמש. סמש. פוסידון. סמש. וזהוס. פס. hard pass. פס. פס רצח. וואו, פס רד רצח. פלג מעלה. כן, חד נכון. משמעית. מעלה. לא נוגעים בו. נכון. תודה על הסבב, זה היה סבב נהדר. זה היה מאוד מספק. סיכמנו את הדאבל די בינתיים של היידס, אנחנו היידס. יכולים עוד לחזור להיידס ברגע כן, שאנחנו נמצא אותו. אני אסיים. כן. אני הולכת לסיים. כן. כאילו. כמה ראנים מודלכים את כבר פנימה? כרגע אני לא מצליחה לעבור את חבורת המדוזות ששרות. אז זה רן ראשון עדיין. מה זאת טכנית. אומרת? כן, רן ראשון. כן, היא עוד לא ניצחה. כן, כן, סבבה. כן, אבל היא כן, עדיין כן. גיימרית. לא, כן. כי הצבעה. היידס כזה, מה הבעיה שלי? זה גם היה החוויה שלי עם היידס הראשון, אתה מגיע בסוף במשחק הראשון כן. להיידס, אתה מנצח אותו פעם ראשונה, ואז המשחק אומר לך, כן, עכשיו רק תנצח אותו עוד 12 פעמים. ואני בדיוק. עשיתי את זה. ואני כזה, אין לי כוח. כן. אז נראה, אני מאמינה שמתישהו ייגמר לי, אני מאמינה שמתישהו ייגמר לי הכוח, זה שאני אמצא את כאילו, אוקיי, זה העולם, ברגע שאני לא אגלה יותר עולם, קצת יימאס לי. זה כאילו המשחק האמיתי, לפי המעריצים, זה אחרי הרן הראשון, זה לא כאילו זה, תלוי בטעם. ומי קנתה אתמול היידס הראשון והולכת לשחק? אני, מזל טוב. בהשפעתך. נכון. מזל זה טוב. הולך, אמרתי, אני אקנה כי נינה אמרה שזה מגניב. זה כן, מגניב. זה אחלה אוהבת משחק. מיתולוגיה. אני מאוד אוהבת לתת מתנות לאלים. אתה יכול במשחק כן, כן, גם הראשון. לתת מתנות. והתגובות שלהם, כן. תמיד סבבה. הם כזה תמיד, לא היית צריך. כן, אבל אני כן. אקח את זה בכל זאת. אבל יש כאילו כאלה שהם ממש דושים של כזה, בדיוק. כן, כן. יש את נמסיס, שהיא בעצם הדמות שכזה היא מתחרה בך. היא גם רוצה לצאת, קלאסי. ולא נותנים לה. אז היא שונאת אותך, ואני כל הזמן מנסה לתת לה מתנות. והיא כאילו, היא כזה פאק יו. כאילו, היא לא בואי, לוקחת, היא היחידה שלא לוקחת. זה מהות נמסיס. כן, אני רוצה של לזיין אלה. אותה. אני לא רוצה לריב איתה. עכשיו יש לך הזדמנות לעשות לפני שאת נכנסת לחלק שלך על Echoes of Wisdom. וואו, מאי, זה מה שאת אני חושבת על ממש- המשחק? תכננתי להגיד, ממש באתי להגיד, אני אגיד, אבל קודם תן לי להשתעל, ואז לא, הרמת זה לי הנה, להנחתה. אני הופך את זה לחלק מהלור של הפרק. בבקשה.
היא התחילה Echoes of Wisdom השבוע, וממש לקראת סיום. מדהים. אז התחלתי השבוע Echoes of Wisdom. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. The Legend of Zelda המשחק Echoes of Wisdom. האחרון של זלדה שיצא לסוויץ' הראשון, וקיבל עדכון יפה בסוויץ' 2. אז אני התחלתי את המשחק, ואני סופר נהנית, ופשוט הבנתי שזה כאילו, שזלדה זה הפרנצ'ייס שלי. זה בטח. הפרנצ'ייס שאני הכי אוהבת, שאני פשוט יכולה להיות בעולם הזה חד של משמעית. היירול כל החיים. כאילו, אני יכולה לעבור לגור שם. יש פשוט משהו במפה, יש לי קטע, אני פריקית של מפות. אוקיי? זה אחד הדברים שאני ממש אוהבת, זה מפה טובה, שכאילו יש משחק עם מפה טובה, או פשוט מפה טובה בחיים. אז אני עפה על זה. עכשיו שאני כאילו נכנסתי למשחק, וישר קיבלתי את המפה, וכמובן שזה מפה שצריך לחשוף, אבל יש לך אאוטליין כזה, שרומז לך מה הולך להיות שם, וראיתי את האאוטליין, ופשוט היה לי את המפה של Breath of the Wild ו-Tears of the Kingdom מדהים. בראש, ופשוט ראיתי שזה בול אותו דבר. זה מרגש. במקומים, ואני פשוט אמרתי, אומייגאד, אני לא יכולה לחכות לפתוח את המפה, עזוב אותך כאילו להילחם בה, אז אני, כאילו אני קודם רוצה לפתוח את כל המפה, ואז לעשות את הסטורי, אבל ברור שאני מאוזנת, ואני עושה חצי זה, אני כאילו עוברת, מגיעה לשלב משמעותי בביט של הסיפור, אז אומרת לעצמי, אוקיי, עכשיו אני הולכת לפתוח קצת מפה, אני קצת אפתח מפה, קצת אסתובב, ואז אני אחזור. איזה מרגש זה זלדה. זה פרנצ'ייז מרגש. מה מיוחד אבל ב-Echoes of Wisdom, חבר'ס? אוקיי, אז אני מרגישה רגע, הדבר הכי פשוט קודם כל. זו זלדה. זה משחק נכון, זלדה. מה זאת אומרת? למשחק בסדר, קוראים האגדה של זלדה, ברור שזו זלדה. בכיכובה של זלדה. חבר'ס, זה כאילו... אני אגיד. תגידי. אני אגיד. אז זה בעצם, זה לא כמו רוב כל המשחקים של Legend of Zelda, שאת משחקת בתור לינק, פה, שזה גם העיצוב. לא יודע אם רואים אותו במצלמה, כן. כן, תראי אותו. אני ארים אותו. כן. בטח זה עלינו. כן, תמשיכי. זה רואים שהוא חמוד וקטן, והוא הרבה יותר רמיניסטי של העיצוב הישן, ופחות של Breath of the Wild. אז אתה תמיד משחק בתור לינק, אבל במשחק הזה, לינק נחטף. והפעם זלדה מצילה אותו. מטורף. כן. וממש כמו שעשיתי ב-Breath of the Wild, שהתעסקתי בשטויות בזמן שזלדה עשתה לינק, come find me. אני עושה בתור זלדה, אני עושה בדיוק אותו דבר ללינק. מצחיק מאוד. ועושה סיבובים בדשא. ואני פשוט חושבת שהמשחק הזה, המכניקות שלו, קוראים לזה Echoes of Wisdom, בגלל שזלדה מגיעה לפריט, ואז היא כאילו מעתיקה אותו, והיא יכולה לשכפל אותו כמה פעמים לפי מספר מוגבל של אופציות שיש לה, ואני פשוט מתה על זה. אני גם יותר מתברר שיש לי נטייה, נגיד אני מגיעה להטלף, אני מעתיקה אותו, ואז הוא תוקף אותי, ואני פשוט שולחת עליו עוד הטלף. יש לי נטייה טבעית לעשות מה שכותבי מרוול עושים, ולהציב מול כל אויב את המקביל שלו. מדהים. כן, שזה אסטרטגיה מזעזעת. שזה אסטרטגיה גרועה ממש. זאת אסטרטגיה גם מניפולטיבית נורא. לשים מול עורב עוד עורב. כן, כן. התחלתי כזה, אמרתי לה, פשוט תשלחי את צבא של עורבים, היא יכולה לשלוח עכשיו 5 עורבים במקביל. תעשי את זה לכולם, זה יעבוד כמעט על כל אויב במשחק. אבל לא, אני אשכפל אותו. יש לי שאלה, חברים, אם הייתם יכולים להשתמש בכוח הזה במציאות, איזה חפץ הייתם משכפלים? ברמת 10 פעמים, כן? לא עכשיו להדפיס כסף לעשות אינפלציה. אני גם הייתי משכפלת 10 כסף. בסדר, הייתי משכפלת 10 כסף עולם בורקס. הייתי משכפל את הקארטריג' של קירבי אייריידרס, כדי שיהיה לי במי לשחק עם זה. יפה מאוד. במי לשחק עם זה? עם מי? במי לשחק. עם מי לשחק בזה. קפץ לי לראש העוגיות מבבקה. העוגיות. אמא שלנו, אמא שלנו. אמא שלי. קונה לנו. בסדר, גם אני חולה, די. אמא שלי קונה לנו. כל שבוע, תודה אמא, שאוטות לאמא. לא, she's my mother in law.
כן, היא קונה יש לה לנו מקום כל רחב שנה, בליבי. כל שנה, כל שבוע, עוגיות מבבקה ליד הקאמר, אם אתם רוצים שיתוף פעולה חבר'ה, שאוטות לבבקה, כן. ליד וזה הקאמרי שם, אבל זה היכל העוגיות התרבות. רגע, אני נס תפלות עם הידיים. זה העוגיות הכי טעימות כן, בעולם. עוגיות טבעוניות, כן. שוקולד, נימוכות, והן גם עשירות, ענקיות, הן כאילו ככה ענקיות, גודל. ואם היה לנו אפשרות באמת להכפיל אותן ברמה שיהיה לנו כל יום ולא וואו, רק יומיים כן. בשבוע היינו עושים את זה. ואנחנו לפעמים אני באה אליו ואני אומרת לו כזה במין רגע של פלי, אני עושה לו כזה, אתה יודע, היה לי מה זה יום קשה בעבודה, אתה חושב שאני יכולה אולי לאכול את העוגיה שלך? וואו. כי זה כאילו מתחלק בינינו, לכל אחד יש את העוגיה כן, יש שלו. לנו את ההקצאה השבועית. אתה חושב שאתה יכול בבקשה? לתת לי את העוגיה Please. שלך? זה יעשה לי את היום. יואו. אני הייתי משכפלת את איג'ו, הכלבה שלנו. לא, היא יחידה ומיוחדת במינה. לא, כדי שיהיה לי אותה בכל מקום. ואז כדי שכשאימא שלי בוכה שהיא מתגעגעת אליה, אז אני אשלח אליה איג'ו. כל פעם שמישהו וואו, עצוב, אבל אם אני זה יהיה אשלח כאילו לו דופלגנגר, איג'ו. זה כאילו היא תתפתח בכיוון אחר. אסור, אני מכניס חוק שאסור בעלי חיים. אסור יצורים חיים בשכפולים האלה. אני לא הייתי משכפל את החתולות, הם כבר copy paste, הם גם קופי פייסט והם כן, גם ככה אנחנו לא overwhelming בקושי ברמות. מבדילים ביניהם. כן. יפה מאוד. תודה, אני חושב שזו הייתה שאלה מצוינת. תודה. אני לך. אוסיף על Echoes of Wisdom, שאני חושבת שמה שדיברנו עליו בבית, זה שהמהות של המשחק הזה הוא פשוט מרגישה כאילו זה נועד בשבילי, כי זה כאילו שני המשחקים האהובים עליי had a baby. Breath of the Wild ו-Animal Crossing. וואו, וואו. פשוט כן. קנית got את a מינה. room and just made out and had a baby and זה Echoes of Wisdom, והוא פשוט מושלם. אני אומרת גם לאמא בנות שפחות בקטע של משחקי לחימה, והן אוהבות יותר סימוליישן. כן, יותר Animal Crossing או דברים עם אנימציה רכה, עם צבעים רכים, כן. שזה יותר מדבר אליי. קוזי גיימס. ואתן מחפשות איזשהו משהו ללמוד קצת משחקי לחימה, אני חושבת שזה גייטווי מעולה. כן. כי כל האסתטיקה היא מתוקה. מדהים. וכאילו האויב בא והוא תוקף אותך, אבל הוא כזה חמוד. יכולת... ממי. ואז את מנצחת אותו, ואז את מקבלת אחד לעצמך. יש לך אחד עכשיו בכיס. מדהים. ואז את מפעילה אותו, והוא הולך אחרייך כמו כלבלב, כאילו. זה הכל קיוט, כאילו, וזה מאוד, ואני קשה לי עם משחקי לחימה, כי הם תוקפים אותי, והם מביסים אותי, ואז אני כזה נהיית מאוימת, ואני כזה, די, ופה אי אפשר לכעוס על אף אחד. כן. את גם פשוט שולחת את הבייביס שלך. נכון, יש לי הרבה, ב-Breath of the Wild, אני הרבה יותר הייתי מתעדפת את נגיד לעמוד מרחוק ולראות עליהם חצים, או לשלוח עליהם פצצה, ואז לבוא עליהם שהם כבר חצי, כשהם גמורים, אז לעשות להם עם החרב, וזה, וכאילו כמה שפחות מגע, אני תמיד אוהבת שיש מרחק ביני לבין האויב. כן. אז פה זה ממש נותן לך את זה. נותן לך את זה עם אופציה של, תחשבי שכמו שב-Breath of the Wild יש לך 5 חצים, אז פה יש לך 20 חצים, כאילו 40 חצים, שבצורת אויבים שונים. וואי, בא לי לשחק עכשיו עוד פעם Breath of the Wild. גם לי. אני כל הזמן, אני פעם בשבוע בערך אומרת, שאני אתחיל שוב Breath of the Wild. כן. מאמר מוזכר על זוגיות. יש לי... מאמר, אוקיי, כן. יש לי קינק מאוד מאוד קשה עם שם המספר. ואני כאילו יש פה באמת מי שמכיר אותי יודע כמה תעצומות נפש זה דורש ממני להיות בפודקאסט בלי להעיר שום דבר על שם המספר. אבל זה מה שאתה עושה עכשיו. אז זהו, אני לא הולך להגיד מה, אנחנו הולכים לראות אחרי זה ונראה אם תזהי. זהו, זה היה קצת פאסיב. כתבו לנו בתגובות מה שם המספר ההוא עליכם. מה שם המספר ההוא. זה היה 5 חצים. וואו, זה היה טוב עכשיו. מה אמרתי? תודה לך. לא, זה בדיוק, יופי. אני מתכחשת, יש למישהו מגבונים. אוי ואבוי. זהו, זה לגבי זה. אני מכחישה את מה שאותם אומר, ואני מאשימה את זה על זה שאני חולה, ולכן אני לא מפוקסת. את לא יכולה כל דבר אתה לזרוק על אמרת זה שאת חולה. אימא שלנו. נכון, בסדר, סבבה, את זה אני לא מכחיש, אמרתי את זה. עזוב, מה עם שייכות? בסדר, חזר. יש לו אח. יש לו אח. אמרתי חוזר, לא משנה. חזבי. ולסיום, המשחק האחרון שעליו נדבר, אני שיחקתי, אפרופו DLCs, אני שיחקתי ב-DLC החדש
של פוקימון לג'נדס Z2A, יצא ה-DLC שקוראים לו מגה דיימנשן, מאוד מאוד לואו-קי, וההתרגשות הייתה נמוכה בגלל שהוא הוכרז אפילו לפני שהמשחק יצא, אוקיי? עכשיו אני רוצה להכניס אתכם את השולחן לפרספקטיבה. קודם כל אני אגיד, ה-DLC מזעזע, אוקיי? מזעזע. זו הייתה חוויה... אבל תראה איזה חמודים הם. קודם כל הם חמודים, זה טוטודייל, צ'יקוריטה וטפיג. יש לנו את מגה צ'אריזארד אקס פה, תודה לנינטנדו ישראל. מי זה? זאת ריג'ו, לא? זאת ריג'ו, כן. זאת ריג'ו. זאת הכלבה מה? שלי. ככה היא נראית. ככה היא נראית טפיג? בדיוק. טפיג. היא גם קצת חזרזירה. כן. הוא מתפתח. זה הווייב שלה. מכירים פוקימון, הוא מתפתח לסמוראי. מכירים פוקימון? היא לא את הסטנדאפיסט. לא, כאילו בסדר, באמת, זה מתפתח לסמוראי, כאילו. לא, ריג'ו לא תהיה סמוראית. הוא מתפתח לתנין ממש מגניב, היא מתפתחת לדינוזאור ארוך צוואר. והיא? בקיצור, טוטודייל. כן. לתנין פשוט יותר. אוקיי. כן, שעומד על 2. יפה. אותו דבר. אז קיצר, אני אגיד קודם כל מה הקונספט של המשחק. המשחק זה, אתם מסתובבים בעיר שנקראת לומיוס. זה משחק שמתרחש בצרפת. וכל מי שמתחת שהוא מעל גיל 33... חי. אוקיי. חי. במחוז שנקרא קלוס. המשחקים המקוריים X and Y יצאו 2011, אני חושב, 2012, ל-3DS. משחקים שאני גדלתי עליהם, זכו ברבות השנים לביקורת, אבל אחרי זה לרצף נוסטלגיה, כמו כל פאקינג משחק אי פעם. בעיקר פוקימון. ובמשחק החדש זה עולם פתוח שהוא מתקיים אך ורק בתוך העיר. אתם צריכים לפתור סוגיה מאוד מאוד בעייתית, שעכשיו פוקימוני מגה, אתם מכירים את צ'אריזארד שהוא כתום, אז פה הנה עולם הוא שחור, כי זה צורת מגה שלו. פוקימוני מגה השתגעו, הם ממש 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 חזקים, צריכים לעצור את ההשתגעות של הפוקימוני מגה, ותוך כדי זה להשתתף בליגת ה-Z2A, שאתם עולים מרנק Z לרנק A, על מנת להוכיח שאתם הכי טובים, על מנת לפתור את הסוגיה הזו. אני אוהב את המשחק, באמת, אני אוהב את המשחק. למרות שהוא גרוע. לא, המשחק עצמו, בייס גיים, אחלה משחק. אני שוב אגיד, יש הרבה ביקורות להגיד עליו, אני מעט אכנס לזה. ה-DLC מזעזע. למה ה-DLC מזעזע? כי הוא פשוט לוקח את כל האסטים מהמשחק הרגיל, משחזר אותם בכל מיני דרכים נוראיות, לצורך העניין, כל ה-NPCs שנלחמתם נגדם במשחק הרגיל, הם פשוט חוזרים פה, באותה צורה בדיוק, אותם קרבות בדיוק, רק שהפעם נותנים לכם את החליפות שלהם, אז כאילו אם הייתה מישהי מאוד מאוד מחרמנת במשחק הבסיס, עכשיו אתם יכולים להתלבש כמוה. זה כאילו הפיל הגדול. זה הגשמת קינק מוזרה. זה הפיל הגדול שלכם. זה פשוט נשמע מאוד משעמם. נכון, וזה היה מאוד מאוד קשוח. אחד הדרייבינג פורסס ב-DLC הזה, זה שאתם introduced למלא מלא מגה פוקימונים חדשים, אני מאמין שזה לא ירגש אף אחד בשולחן הזה חוץ ממני, אבל כן, מעריצי פוקימון, כאילו אם אתם פשוט, כאילו כל בן אדם שמעריץ פוקימון כמוני, ברור שיקנו את ה-DLC הזה כי רוצים את הגישה למגז החדשים, ו-that's that. כן. מה הבעיה? פוקימון הוא מדיה פרנצ'ייז של $115 מיליארד. בדקנו את זה פעם, לא? זה הכי בעולם, בהיסטוריה. כן. אין מדיה פרנצ'ייז יותר גדול מפוקימון. allegedly, מאיזשהו אולי איזשהו מקור לא נחמד, אבל מקור מאוד מאוד אמין, אנחנו יודעים מה התקציבים של המשחקים האלה, אוקיי? פוקימון סקארט וויולט, המשחק עולם פתוח שיצא, היה סופר סופר מצליח, מחר מעל, אני לא זוכר אם כבר זה מעל 30 מיליון יחידות, אבל מחר קרוב לפחות באזור, הוא עלה לפיתוח $21 מיליון. 21 מיליון, לשם השוואה, ספיידרמן 2, $250 מיליון, קלר אובסקיור, שזה משחק שהוא כאילו אינדי, זה לכאורה $10 מיליון, אבל שוב, זה אינדי, זה לא מדיה פרנצ'ייז, והם לא צריכים לייצר את זה תוך שנה. וואי, איזה בוז. לא יודע, פאקינג, גם Death Stranding 2, $100 מיליון. פאקינג, אתם המדיה פרנצ'ייז הכי גדול בעולם. מעריצים נותנים לכם מכיסם, מוציאים את המכנסיים שלהם. ככה הם הגיעו לרמה הזאת, בגלל שהמודל העסקי שלהם, זה, אתה רואה את זה בקלפים, שעולים להם... פיקצ'ו, אתה חייב לחקור את זה. נכון. תחשבו כמה עולה להם כל קלף לייצר גרושים. גרושים, אולי אפילו גרוש. נכון. וזה לא שזה עולה הרבה, זה פשוט שזה
ה-return value על הקלפים, כן. וזה שכל בן אדם קונה כל כך הרבה, וזה שזה גם החפיסה אחת, היא במחיר שהוא כזה סביר, שיש גם הרבה פוטנציאל, שזה משהו שסבתא קונה לנכד, וזה. ואנשים כאילו going nuts right now. ומרצ'נדייז, וזה מחזיק כל כך הרבה שנים, עוד דור ועוד דור ועוד דור, חוזר לזה, כאילו. זה עוצמתי מטורף. באופן בלתי רגיל, כולם היום שגדלו על פוקימון יש להם disposable income, ואנחנו רואים את זה, ולהרבה מהם יש ילדים. והרבה מהם יש ילדים, זה יש טרנד ברשתות החברתיות, שנולד תינוק, אז הם שמים לו את כמה שלושת בובות, הסטארטרים. כן, כמה בובות של פוקימונים, ואז הם נותנים לו לסחול, זה נורא ולבחור חמוד. אחד. בי נשבעתי שאני לא אעשה את זה לילד שלי, בי נשבעתי. זה ממש מלניאל, קצת אני לא אוהב את זה, זה מעצבן, אני אתן להם ואז את כאילו, זה שלושה. הפוקימון שלו לחיים. זה היה נפק. לא, יש גם כאלה שעושים את זה עם האוסס של הארי פוטר, כאילו. לא, זה קרינג'. אמ, אני כאילו אסתובב בבית ואצעק על הילד שלי כזה, אתה סקווירטל! זהו, that's it. התוכנית שלי זה פשוט להטביע את הילד שלי בדברים של... זה היה נשמע של- נורא בהתחלה. יואו, תנו לסיים את המשפט. שפשוט להפציץ אותו בדברים של ספיידרמן, ולגרום לו לחשוב שהוא אוהב את ספיידרמן באופן טבעי, ובפועל זה יהיה שקר כדי שיהיה לי סוף סוף את הלגיטימציה החברתית, לקנות את כל הדברים האלה של הילדים הקטנים שהם של סיס, את ספיידרמן. קנית עכשיו פלסטרים של ספיידרמן, הכל טוב. אני ויואב ראינו ילד בבית קפה, והוא היה לבוש כמו מריו, והוא היה נראה כמו יואב, הוא היה ג'ינג'י לבוש כמו מריו, ואז כזה הוא בא לשולחן שלנו, ואז אמרנו לו מין כזה, מאיפה זה? ואז הוא אמר, מריו מבריטניה. מה? of course. בבריטניה. גאון. ואז יואב אמר, Of all it's places. me, מריו. זה היה או מברוריה או מבריטניה, היו רק שתי אופציות. אנחנו נסיים בשאלון קצר? אז רגע, שנייה לפני זה, כי לא סיימתי את הפואנטה. המשחק עולה, ה-Z2A עלה להם $13 מיליון לעשות את הבאג'ט. סקארלט ויולט, ה-DLC, עולה $30. $30 DLC, חבר'ס. אמרו, אנחנו עושים באג'ט ל-DLC של $3 מיליון, הרחב ל$9 מיליון, ואז אמרו להם, הפוקימון קורפרט הגיע, הפוקימון קומפני הגיע, אמרו להם, חבר'ס, יותר מדי, $9 מיליון, יותר מדי. אתם צריכים בפעם הבאה לשים לב שאתם שומרים על התקציב, אז הפעם הם שמרו על התקציב היטב, עבדו עם אסטים מאוד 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 משוחזרים, הכל היה סופר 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 טייט, ה-DLC יצא מזעזע, והוא עולה $30 עדיין. אתה מסיים אותו ב6 שעות, עם 90% מהתוכן ממוחזר, נורא נורא נורא. כאילו מתסכל, כן. מתסכל להיות מעריץ פוקימון. האם אני ממליץ על ה-DLC? כן, לגמרי. זה מה שקורה עם פוקימון. תעירו אותו. always gets ya. לא, כן, וואו. הם היו צריכים להוציא את זה או בחינם או במקסימום $10 במקרה הטוב. זה לגבי זה. אולי זה ירד במחיר או שלא. לעולם לא. never. זה פאקינג סורד כן. ושילד מ-2018 לא ירד עדיין. ועכשיו, שאלון לסיום, פינת ההיכרות. את מי מכירים היום? פינת ההיכרות. זאת את מאי. את מאי. אותי? מה, אנחנו עושים לך אוקיי. עוד שאלון קצר, חברים? היום את מוקפת שאלונים. לענות מהר. אוקיי? יש לנו... אנחנו נעשה את זה ב-30 שניות. וואו. מוכנה? תהיה עם היד על השעון? אני על זה. בסדר. בלי להשתעל. אנחנו מתחילים. אוקיי. סוני או אקסבוקס? סוני. מריו או סוניק? מריו. לארה קרופט או נתן דרייק? לארה קרופט. משחק עם מקלדת או שלט? שלט. משחק ילדות אהוב? סוליטר. קלאפ פינגווין או קולוקו? קלאפגון. מייפל סטורי או איקרים? מייפל סטורי. דו-ממד או תלת ממד? תלת ממד. גוף ראשון או גוף שלישי? גוף שלישי. מולטיפלייר או סינגל פלייר? סינגל פלייר. משחק הבא שיהפוך לסרט? זלדה. נכון. פוקימון או דיג'ימון? נכונה. פוקימון. Call of Duty או Battlefield? Call of Duty. יוגי או בייבלייד? בלייבלייד. ובמבה בממלכה הקסומה. במבה בממלכה לא במבה גלומה. בממלכה הקסומה סמש כן או או לא? פס? כן. פס. אומייגוד. וואו. אוי, טוב חברים, אוי לא. וואו. רד פלג מטורף. משגע. אתה לא הולך להיפרד ממני? אני צריך רגע. לא, אל. It was awful. אוקיי. טוב, חברים, לפני שנסיים, ממש מנכ"ל אולי נמצא פה בחוץ ואוכל סנדוויץ', אז כולנו נצעק לו, בתיאבון איתמר! בתיאבון! אנחנו היינו פורפליי, ואנחנו... גמרנו! ביי ביי.